שלום לכולם, אנחנו פרשת חוקת בחלק מהסדרה שלנו על פרשיות השבוע והשנה ראינו לזה פרשה בצל המלחמה אנחנו מנסים לחבר את הדברים גם לאקטואליה של היום יום פרשת חוקת היא פרשה גם מרובה בנושאים גם במבט ראשוני, כמו תמיד, קשה לראות את הקשר ביניהם, אבל יחסית לפרשיות אחרות אפשר. אפשר לזהות את הנקודה החורזת, והנקודה החורזת, אני כבר זורק פה את הכיוון, זה מוות. הפרשה הזו עוסקת בהמון המון דברים שקשורים למוות. זה מתחיל פרשת חוקת... עם הנושא של פרה אדומה, כן, וידבר ה' אל משה ואל אהרן לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה ה' לאמור, דבר בנסל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, כן, כאשר אדם נטמא בטומאת מת, נגע במת או בכלי של מת וכולי, אז מה שעושים, זה טקס מאוד משונה, ככה זה נראה, המילה טקס פה היא רק לסבר את האוזן, זה לא טקס, אלא משהו ש... פועם בתוך העולם הזה, אבל מבחינת הנראות החיצונית, יש כאן משהו מאוד משונה. לוקחים פרה אדומה, שיש הקפדה שהיא תהיה אדומה באופן טוטלי, לא עלה עליה העול, שורפים אותה, כן? לוקחים את האפר של הפרה, מערבבים עם עץ ארז שני תולעת, ומערבבים עם מים, מזים את זה, כן? משפריצים את זה על מי שנטמע בתאומת מת, וככה, על ידי תהליך של כמה ימים וכולי, האדם נטהר. כן, זה הדרך לתאר מטומאת מת, זה כמובן מצווה מאוד משונה, נחשבת בתורה הדבר הכי לא מובן, תכף ניגע גם בנקודה הזו. מכל מקום לקום זה החלק הראשון של פרשת חוקת, את מצוות פרה אדומה, ואז יש לנו בפרק כ' את מותה של מרים, אמרנו מוות, זה המילת המפתח פה, מרים הנביאה, אחות משה, שמלווה אותנו עוד מפרשת שמות. אז היא נפטרת כאן, ומיד אחרי זה יש לנו את הסיפור של מי מריבה, כן? וידבר עדיין משה לאמור, קח את המטה והקל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברת אל הסלע לעיניהם, ונתן מימה, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקית את העדה ואת בעירם. כן, התורה מתארת שמיד אחרי מות מרים, לא היה מים לעדה. אין, עם ישראל צמא למים, חז"ל דורשים שמי שעד עכשיו הייתה אחראית על המים, זה הייתה מרים, באר מרים. פיתוי שכאילו, המציאות הזאת, תכף נדבר מה זה מבטא הרעיון הזה של מים, אבל ברמה הטכנית, מרים האיזו שיביא את המים לעם ישראל, וכעת מרים נפטרה, לא, אין לעם מים לשתות, ואז קורה המקרה הידוע, כאמור מי מריבה, שהקדוש ברוך הוא מצווה על משה לדבר אל הסלע, ומשה מכה על הסלע, ו... זה נחשב, זאת אומרת, יוצאים אומנם מים מהסלע, אבל זה נחשב איזה חטא איום ונורא. הקדוש ברוך הוא מעניש את משה רבנו, שבגלל הדבר הזה, בגלל שהוא היכה את הסלע ולא דיבר, על זה הוא לא ייכנס לארץ ישראל. גם משהו מאוד משונה, כל המפרשים דנים בנושא הזה, מה, מה היה פה כזה דבר נורא. מכל מקום זה... מי מריבה, ואז לאחר מכן יש לנו את הסיפור שעם ישראל, אנחנו כל הפרשה הזו, פרשת חוקה, לפחות רובה היא נאמרת, כבר אנחנו קופצים פה קדימה בזמן לקראת הסוף 40 שנה, כן? בפרשת שלח לך לא מזמן, עם ישראל קיבל את העונש להיות 40 שנה במדבר, אז הנה פה אנחנו כבר קופצים לשנים האחרונות, שעם ישראל בקרבה שלו לארץ ישראל הוא מגיע לארץ אדום. בסדר, משהו שם במזרח אה, אה, במזרח הארץ, וכאן קורה גם משהו משונה, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את התלה אשר מצאתנו. קיצור, מדברים אל מלך אדום, פונים אליו לשלום, שייתן לעם ישראל לעבור בארצו, כי הם לא רוצים לכבוש לך את הארץ, רק בדרך לארץ ישראל, ו... ויאמר אליו אדום לא תעבור בי פן בחרב וצא לקראתך אדום בחוצפה אומר לא בשום פנים ואופן למה שמציעים לו אומרים ואומרו לבני ישראל במציא, במסילה נעלה עם מימיך נשתה אני ומקנאי ונתתי מכרם רק אין דבר ברגלי אעבורה ויאמר לא תעבור ויצא אדום לקראתו בעם כבד וביד חזקה וכאן קורה משהו משונה עם ישראל נסוג אחור אלו אדום מאיים ועם ישראל מתקפל אחורה גם מציאות שצריך להבין מה קורה פה, אנחנו, מה שאנחנו ראינו ונראה בהמשך, שעם ישראל בדרך לארץ ישראל הוא עובר מלחמות, היה את עמלק ויש את כיבוש הארץ, ועם ישראל נלחם, ופה לכאורה פתאום אה, עם ישראל אה, אה, מתקפל, אז זה אה, נקודה, ואז מיד אחרי זה יש לנו את המותו של אהרון. אמרתי לך, הפרשה הזו היא פרשה מלאה במוות, מלאה במכות, כן, מות מרים, משה רבנו. לא נכנס לארץ, גם איזה סוג של מוות כזה, שהוא לא ינהיג את עם ישראל, והנה, המנהיג הנוסף של עם ישראל, אהרון, הוא אה, אה, נאסף אל עמו, יש פה איזה גם תהליך שלם, משה עולה להור ההר, כן, אז איזה הר בדרך עולה יחד עם אהרון ואלעזר, ושם יש איזה חילופי, אה, כן, מעבר בין אהרון לבין אלעזר, שהוא מחליף אותו, ואהרון שם מת באור ההר. ויהיו כל העדה כי גבה ארון ויבכו את הארון שלושים יום כל בית ישראל. ואז הסיפור הכמעט לפני האחרון קורה, יש לנו את הסיפור על הנחשים השרפים. זאת אומרת, יש שם עוד איזה מלחמה, וישמע הכנעני מלך חרד, שבא ישראל והוא נלחם עם עם ישראל, ופה... עם ישראל דווקא נלחם ומנצח, ומיד אחרי זה, וידבר העם באלוהים ומשה, למה היליטונו ממצרים למות במדבר, כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. יש שוב איזה תלונות על ההנהגה של משה. המציאות היא, אם אני אומרים, אפשר לנסח את זה, עם ישראל נמצא פה על הקצה בפרשה הזו, פרשת חוקת. הוא כל הזמן במלחמות, במוות, בכישלונות, והנה עכשיו כבר הכל פה מתפוצץ. אין משה רבנו, אין מים ועכשיו גם אין לחם, ואז מה קורה? וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. יש איזה אסון נוראי, שמה הדרך להינצל מהאסון, ויאמר אדוני אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה על הנשוך וראה אותו וחי. משה רבינו מצטווה על ידי, הקדוש קוראים לעשות נחש נחושת, כן? איזה פסל של נחש נחושת, גם לא מובן מה קורה פה, מה זה הפסל הזה פתאום, וברגע כל מי שמביט על נחש הנחושת, אז ככה הוא ניצה, זה הפך להיות הסמל של חיל הרפואה של צה"ל, נכון? נחש הנחושת. טוב, והפרשה האחרונה, שהיא גם מאוד משונה, אני אומר אותה ממש בקצרה, וייסעו בני ישראל ויחנו באובות, ושם, הם נוסעים לשם, נוסעים לשם, והם מגיעים אה, לסיחון מלך האמורי, כן, בדרך, שוב, מגיעים כיוון אה, מזרח, אה, עם ישראל מגיע לסיחון מלך האמורי, אחזר מתארים שהיה, כן, יש שם פסוקים משונים על... אה, יאמר בספר מלחמות השם, את ואהב בסופה, ואת הנחלים ארנון, הוא חזר שבדרך האמורים הסתתרו בכל מיני נקיקים, וקרה כאן איזה נס, והערים התחברו אחד לשני. היה פה משהו פלאי, ומכל מקום עם ישראל מגיע שוב מלחמה אל סיכון, והנה, הוא אומר את אותו דבר כמו שהוא אמר לאדום, ברא בארצך, לא ניטה בשדה ובחרם, לא נשתה מבאר, בדרך המלך נלך. גם אותה הצעה אנחנו רק עוברים וגם פה לא נתן שיחון את ישראל לבוא בגבולו ויצא שיחון אל כל עמו ויצאו לקראת ישראל במלחמה, הנה ומה קורה עכשיו פה עם ישראל לא נסוג אחור אלא ויכהו ישראל לפי חרב וירש את ארצו מארנון עד יבוק עד בני עמון כי אז גבול בני עמון כן? כובשים שם את אזור ההימורי אזור בני עמון חשב, חשבון עיר שיחון מלך האימורי, וקיצור יש שם איזה כל מיני טריטוריות שעם ישראל כובש ו... יישאו בני ישראל, ככה מסתיים את הפרשה, ויחנו בערבות מואב מעבר לירדן יריחו, כמו שאמרנו, פרשה מלאה באירועים, ומלאה כאמור במוות. והנה אנחנו מגיעים להסביר מה הנקודה שחורסת את הפרשה מבחינה רוחנית, ולצערנו גם את הרלוונטיות מאוד מאוד uh, מיידית לימים שאנחנו נמצאים בהם עכשיו. השם של הפרשה, ששם אנחנו תמיד מחפשים את הנקודה, זה פרשת חוקת. המילה חוקת מלשון המילה חוק, כבר דיברנו על זה בהקשרים אחרים, בשיעורים אחרים, פרשיות אחרות. חוק זה משהו קבוע, כן? חקוק בסלע. יש... מגבלות של המציאות, זה בעצם הרעיון של החוק. אנחנו לא אוהבים חוקים, אנחנו רוצים מציאות שאנחנו עושים מה שבא לנו והכל כזה ספונטני וחי וזורם, והנה מסתבר שיש במציאות חוקים. יש במציאות מוגבלות. עכשיו, יש הרבה חוקים במציאות. יש חוק שלא לעבור ברמזור אדום, ויש חוק שאני יודע מה, לא לעשן, אבל יש... את החוק הגדול מכל, וזה חוק המוות. מוות, גם פה, זה, דיברנו על זה בהקשרים אחרים, מוות זה משהו שהוא מהלך אימים על כולנו, בעיקר באופן תת-הכרתי. זאת אומרת, בגיל מבוגר, שאדם כבר ממש חש את צינת המוות. מול פניו, וכל הגיל, שכבת הגיל שלו, לאט לאט נפטרים מהעולם, זה, זה עוד יותר מוחש. אבל עוד בני אדם, בוודאי צעירים, הם לא חושבים על המוות, ולא אמורים לחשוב על המוות. ובואי, אם בחור צעיר עכשיו עושה תעסק כל היום עם מוות, זה כבר בעיה פסיכולוגית. אבל באופן תת-הכרתי, כולנו מתים בסוף. המשפט קצת ציני. אין שום דבר בטוח בעולם יותר מאשר המוות. כל שאר הדברים בחיים ייתכן שיקרו, ייתכן שלא ייקרו. ייתכן שאדם יתחתן, ייתכן שאדם לא יתחתן. ייתכן שאדם יצליח, ייתכן שהוא לא יצליח. יש דבר אחד ודאי, כולם מתים בסוף. הר הרעיון הזה שיש מוות בסוף, מה שאמרנו, זה לא רק כשהם מגיעים לגיל שמונים. אני עכשיו פועל משהו בעולם, אני עושה איזושהי פעולת חיים, אני מלמד תורה, אני, אני כותב, אני, אני אוכל, אני מדבר עם אנשים, אני צוחק. אבל יש כל הזמן לאנושות, כן? לא לאדם באופן פרטי, אבל יש לאנושות כל הזמן מאחורה את הגמד הקטן שלוחש ואומר, הכל נגמר בסוף. כל מה שלא נעשה, נשמח, נוליד ילדים, נתחל... הכל בסוף נגמר במוות. והדבר הזה הוא שורש לכל הבעיות הפסיכולוגיות והמוכניות של האדם. הפחד מהמוות עוד מתחיל מימי גן עדן, הנחש, נראה פה פרשה, נחשים אסרפים. נחש זה הביא את המוות לעולם, כך אומרים חז"ל. כן, אדם לפני החטא שלו בגן עדן, שהנחש פיתה אותה, הם חיו לנצח. הנחש מלשון ניחוש. ניחוש זה חיים שהם לא פועלים מתוך איזה בריאות, ישרות, אמת, אלא משהו מאוד מאוד מפודל, כן, נחש, זה זוחל <אח> על הקרקע, משהו שפל כזה, שמכניס את החיים שלנו לחיים שהם בסופו של דבר לא ודאים. <אח> זה הרעיון העמוק של ה... החיים האלוקיים הנצחיים זה ודאות, לא מנחשים, מאוד מאוד ברור לבן אדם מה צריך לעשות. אבל כאשר אדם נמצא בתודעה שהכל מסתיים בסוף, ומה שלא נעשה, הכל בסופו של דבר מביא למוות לכאורה, אז החיים הופכים להיות כזה ניחוש, ניחוש בתרגום במשמעות שלנו זה לא חשוב מה יהיה. במילא הכל מסתיים. במילא הכל נגמר, הכל אבות, ייאוש, צער, כאב, הכל זה תוצרים של המוות שמרחף כל הזמן באוויר. אז כפי שרמזתי קודם, אה, זה נכון, הפרשת חוקת כל שנה אנחנו לומדים אותך. כל שנה אנחנו מתמודדים עם חוק המוות. אבל השנה זה... עלה המוות בחלוננו. אני, אני מניח שרבים פה מהלומדים, מהמאזינים, אני, לא היה לי עוד תקופה כזו בחיים שהיה כל כך הרבה מפגש עם מוות ושכול. היו שבועות בחודשים הללו שבממוצע היינו בלוויות פעם בשבוע, או אפילו יותר מזה. מלוויה מלו... ללוויה, מניחום לניחום. כל יום, כמעט, אנחנו אה, פותחים ושומעים את צמד המילים "הותר לפרסום" שנהרגות חייל, עוד אסון. זה, זה... התחושה שחוק המוות, אתם מבינים, הוא, הוא סוגר עלינו. זה משהו שהוא, שהוא קשה מנשוא. בפרשת חוקת זה בדיוק הרעיון שלה. איך אפשר לנצח את המוות? פרשת חוקת מתחילה בפרה אדומה. פרה אדומה היא נקראת חוק. למה? כי מכל הציוויים של התורה זה הציווי שהכי לא מובן. לא מובן זה, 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 זה שוב זה התרגום הנפשי של חוק. אני לא מבין למה זה קורה. עכשיו, פה הפוך, הפרה אדומה היא מושיעה אותנו. אבל עדיין השריר הזה של ההתנגשות בקיר, של משהו לא מובן, של מוות, כן, זה הרעיון של מוות, איזה, איזה מחסום שנראה בלתי עביר, אז בשכל זה, זה לכאורה מצוות פרה אדומה, משהו לא מובן. אבל, כן, שלמה המלך אומר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני, פרה אדומה זה, זה משהו שהוא מעבר להשגה האנושית. חחמי ישראל מסבירים את העומק הרעיון הזה של החוק של פרה אדומה. אבל לפני שאני מדבר מה זה בדיוק פרה אדומה, אני מדבר על העיקרון הזה, לה... שאנחנו אומרים שמצוות מסוימות כמו פרה אדומה הן חוקים, ולעומת זאת, כן, יש מצוות שהן משפטים, שהן מובנות בשכל, שזה, לא יודע, לא תרצח, לא תגנוב, זה החלוקה שעושה הרמב״ם, או מסעדיה גאון, בין חוקים ומשפטים, בין מצוות שמיות למצוות שכליות, שמה, כאילו שמעתי בלי להבין, <אז> ושכל זה על ידי ההבנה. עומק הרעיון זה, זה לא ש... פרה אדומה בלתי ניתנת להבנה לגמרי, ואת, לא תרצח, אנחנו מבינים לחלוטין. אלא בעומק העניין, ככה מסבירים גדולי ישראל, יש בכל מצווה גם מימד של חוק וגם מימד של משפט. גם מימד לא מובן וגם מימד לא מובן. גם פרה אדומה, כפי שתקף נסביר, יש איזו הבנה מסוימת. אבל יש שם מימד מאוד מאוד בולט של חוסר הבנה. ולהבדיל, הפוך, גם ציווי לא תרצח, יש מימד שאנחנו לא מבינים. אבל יש גם בתוך הלא תרצח מימד מאוד בולט של הבנה, כן? לא לרצוח, לא ליטול חיים של אנשים. וכל החיים שלנו זה בעצם להעביר את המצוות מחוק למשפטים, להעביר את העמדה הנפשית ממציאות כזו שאני לא יודע מה קורה פה, לכך שעל ידי לימוד והוספת חיים, אני לאט לאט מבין גם את הפרה אדומה. איך הפרה אדומה היא מתארת ממוות לחיים? מה זו פרה אדומה? והנה כאן הנקודה, מה שאומר זה ישבי השומר הרש"ר הירש, אבל מופיע בעוד כמה מקומות. פרה אדומה זה שיא החיים. פרה אדומה זה פר, פר זה בעל החיים העוצמתי ביותר, שור, נכון? רוב תבואות בכוח שור, הסמל של יוסף. פרה ורבה, זה הרעיון של הפר, פרה. משהו שמוסיף חיים, הפרה זה הנקבה של הפר, מה שפרה ורבה. מופיע את החיים העוצמתיים, כן, המסיביים בעולם. אדומה, אדומה זה דם, הדמימיות. אין, אין אפילו שתי שערות לבנות, יש הרבה דיונים בהלכה. זה צריך להיות אדום טוטלי, משהו שהוא חיים מוחלטים, אשר לא עלה עליה עול. שוב, מה זה עול? עול זה איזה ריסון של החיים, נכון? עול, אמרנו, זה איזה חוק כזה, חוק כזה ש, שאני מוגבל פה במציאות. הפרה האדומה זה משהו בלי גבולות, משהו שפורץ כל מסגרת, פרה אדומה טבעה אשר לא עליה העול, אנחנו לוקחים, שורפים, לוקחים את האפר שלה. האפר, זה התמצית, כן? תמצית החיים של פרה אדומה מערבבים במים חיים אל כלי, זה הביטוי של התורה. מים חיים, מים זה ביטוי תמיד לזרימה, למציאות שמביאה חיים לעולם, לא לחוק, לא למוגבל, כן? מים שעומדים במקום הם מים מתים, אז יש שם כבר uh, סירחון, מים חיים, לוקחים את עוצמת החיים, מזים, כן? משפריצים על האדם שנטמע באמת, או על הכלים שנטמע באמת, ועל ידי כך הם מתארים. מה קורה? אדם מתחבר חזרה אל החיים. זה, זה הרעיון העמוק של לנצח את המוות, לנצח את החוק. איך מנצחים את המוות? המוות, אפשר לנצח אותו. במה? בזה שאנחנו מוסיפים חיים. יש כאן גישה אמונית שהיא הבסיס לכל פרשת חוקת ובכלל לכל היחס הנכון אל המוות. אם אדם מביט על המוות כמשהו סופי, שאין אחריו שום דבר, אז כאמור המוות זה חוק, זה, זה המגבלה הגדולה ביותר, זה ההבנה שהכל נגמר בסוף, הכל סופי. במילים אחרות, אין נצח, אין משהו שהוא מעבר לכאן ועכשיו, ל-80-90 שנה שלי פה בעולם הזה. במילים אחרות, אין אלוקים. אין היי חיים, החיים נגמרים. ואז המוות כאמור מביא את כל העמדה הזו של המפגש עם המוות, את ההתפרקות. המוות ביהדות הוא לא סוף הדרך. המוות הוא סוג של תחנה. יש חיי נצח, יש מציאות שלעולם לא נגמרת, אינסופית. המוות זה איזושהי תחנת מעבר בין חיים מסוג אחד, לחיים מסוג אחר, מהעולם הזה לעולם הבא. הדוגמה שאני מביא אותה תמיד בשיעורי, אני חושב שהיא דוגמה שיכולה לסבר את האוזן, גם בעולם הפיזיקלי, נכון? אם, אם עכשיו אני אקח את העץ הזה, שאני עכשיו, הספר שלי נמצא עליו, הסטנדר הזה, ניקח אותו ונשים אותו באוויר החלל הפתוח, נכון? בתהליכים מורכבים של כמה חודשים, שנים, לא יודע. העץ הזה יתפורר, מה יקרה לפירורים שלו? הפירורים לא יבוטו, לא יתקלו, אלא ישנו מצב צבירה, יהפכו להיות ממוצק לגז, הגז יעלה לאטמוספירה, ייכנס שם לעננות, ועננות תוריד גשם, וזה יצמיח מינרלים שנמצאים באדמה, שיביאו עץ חדש, שאותו נכרות ונעשה ממנו שולחן או ארון קודש. עוד יותר משוכלל ממה שעכשיו נמצא מולי. אין סוף, שום דבר לא נגמר. כל המציאות היא הולכת ומתגלגלת לה. ברצועה זה הרעיון של אחרי גלגול נשמות, ביטוי קבלי, שבא להגיד, המציאות לעולם לא מתה. כל דבר שאדם עושה בעולם הזה, אם אתם רואים ברמה הפיזיקלית אפילו, אפשר לראות את ההתגלגלות האין סופית הזו. אז על אחת כמה וכמה בעולם הרוחני, כל מילה שאדם אמר בעולם הזה, כל נשימה שהוא נשם, כל צנועה, כל, כן, <קוד לגוד> תביעת, איך, איך זה נקרא? אה, תביעת פחם, ככה זה נקרא, פחמני, אה, משהו כזה, <קוד קוד הא>, אה, נו, <קוד> איך זה הולך? אה, טוב, שכחתי את המושג, אתם לא יודעים מה נדבר. דריסת רגל פחמנית, טביעת רגל פחמנית, משהו כזה. יש כזה מושג, להגיד שכל אדם, כאילו, יש לו את הנפח המסוים שהוא תפס פה בעולם הזה. כל הדברים האלה לא, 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 לעולם לא נעלמים. לא משנה אם ראו אותם, תיעדו אותם, כן, הקליטו אותו, לא הקליטו אותו. אדם חי, טיפת חיים, בתוך נהר החיים האינסופי. מה קורה במוות? המוות, שוב, זה המעבר. יש... <אד> משל מופלא של הרב קוק, הוא כותב את זה בכמה מקומות. הוא אומר, מוות, בא ואומר, אם אני מנסח את זה במילים של היום, כוס החיים עולה על גדותיך. זאת אומרת, האדם זה כלי, האדם זה סוג של כוס, שבפנים יש מים, כן, יש, יש חיים. באיזה שלב החיים הולכים ומתאבדים. אדם חי בעולם הזה את ה-70, 80, 90 שנה שלו. לפעמים תשע ועשר או תשע עשרה שנים. ועכשיו החיים כל כך מפקים, כל כך עוצמתיים, שזה כבר גולש, כן? המים גולשים מעבר לכוס, הנשמה גולשת מעבר לכלי. ואדם מת בעולם הזה ועובר לחיות בחיי הנצח בעולם הזה. מוות, זה... משהו שצריך לנצח אותו. איך אנחנו מנצחים אותו? בזה שאנחנו מוסיפים את החיים פה בעולם הזה. בעם ישראל כאשר מישהו מת, מה אנחנו עושים? אנחנו לא עסוקים בלהעמיד פה אנדרטה או ל... אני יודע מה, ל... ל... לבכות באופן מייאש. אנחנו מנציחים אותו מלשון נצח. לומדים משניות לעילוי נשמתו. תורמים צדקה, מוסיפים את הטוב שהוא עשה בעולם, ממשיכים אותו פה. המים החיים ממשיכים. הפרה האדומה, הדמוניות של החיים, הולכים וממשיכים לפקות בחיי הנצח. לגישה אחרת לכל ההתמודדות הזו עם חוק המוות. לעתיד לבוא כתוב, בילה המוות לנצח. ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר. המוות זו חרפה. מה הכוונה חרפה? כן, חרפה, משום שאדם רוצה להתחפר באדמה. בושה וחרפה. זה שבן אדם מייחס למוות את העמדה הזו שפה נגמר המציאות, זה שאנחנו מהמוות מקבלים את התחושות המייאשות האלה, זה החרפה. לעתיד לבוא, יהיה מצב שבני אדם לא ימותו. מה הכוונה לא ימותו? לא יודע בדיוק מה יהיה מבחינה פיזיקלית. לכן ששוב, יש, כל ברור יש לו את המגבלה שלו פה בעולם הזה, ואת ההתגלגלות הלאה באופן זה או אחר. לעתיד לבוא, תחיית המתים, זה בכל ביטויים עמוקים שבאים לומר, המעבר הזה בין העולם הזה לעולם הבא, יהיה בעינינו משהו בהרבה פחות דרמטי ממה שהוא כיום. אדם חי, ממשיך לחיות, החיים, אמרנו, הולכים וגולשים עוד ועוד ועוד. כלי אחד נופל, כי כבר הוא לא יכול להכיל, הכוס הזו כבר לא יכולה להכיל את החיים. ועכשיו, יש כלי עוד יותר גדול, שהולך ומכיל, ואז עוד ועוד ועוד ועוד. איה נצח. דיברנו על זה גם בהרבה מקומות. זה התפילה שעם ישראל אומר בזמן המוות, תפילת הקדיש. תפילת הקדיש התגדל והתקדש מרבה. שימו לב, הקדיש לא מוזכר צער, לא מוזכר שער, אוי ואבוי, הכל נגמר. אלוהים מתגדל ומתקדש מתוך המוות. זה פרשת חוקת. פרשת חוקת מלמדת איך מוסיפים חיים. איך מוסיפים חיים? בזה שאנחנו בעולם הזה, מנצחים את המוות. בכך שאנחנו מקדמים את המציאות. המציאות היא לא, יש בה מוות, יש בה מגבלות. אי אפשר להשתחרר מהמגבלות הללו לגמרי. אבל כל פעולה טובה שאנחנו עושים בחיים, גם שהיא לא מושלמת, זה הרעיון. תבינים? מאיפה מגיע ההלם מהמוות? כי, כי מה, היה פה עכשיו איזה דמות מולי, היה כאן משהו בדמיון שלנו מושלם, שלם, והנה הוא נעלם. לא, היה מולנו משהו חלקי. והחלקיות הזו תמשיך גם אחרי המוות, רק באופן יותר טוב. להפך, זה פחות חלקי. יש כזה ביטוי של חז"ל, צדיקים, הם פועלים אחרי חייהם, בתר חיון, כן, אחרי מותם יותר מהחיים שלהם. שוב, כשאדם חי בעולם הזה, כן, אפילו ברמה הפסיכולוגית אפשר להבין את זה, אדם חי בעולם הזה, שוב, הוא תופס איזה נפח שיוצר באופן טבעי התנגדות מאנשים, אנשים בקנים בו, אנשים מתחרים בו. כאשר אדם מת, אז החותם שהוא השאיר, הוא נהיה יותר מזוקק. עכשיו הרעיונות שלו, החיים שלו, הם, הם מתפשטים באופן יותר, תעשו לנו שוב, אחרי שאנשים מתים, מות קדושים הם עור. יותר קל לאנשים להתחבר אל הדמות שלו, אל החותם שהוא השאיר. אנחנו מנצחים את המוות בזה שאנחנו מתקדמים בחלקיות פה בעולם הזה. גם אחרי כמובן המוות, אבל גם בתוך העולם הזה. איך זה יבוא לידי ביטוי? אז הנה, אחרי פרה אדומה, אני פה מגיע אל הזה. שימו לב, יש את הסיפור על מי מריבה. עוד פעם, מה קורה? בואו בוא נתחיל לפני זה. דבר ראשון, יש לנו את מות מרים, נכון? אחרי שה... הנה, ויבואו בני, סליחה, פ, פרק רב, כן, ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון ויש העם מקדש ותמות שם מרים ותיקבר שם ולא היה מים לעדה ויקלו על משה ולהראות. שוב, מי זו מרים? מרים, אני מזכיר, מרים זה הדמות שעומדת על המים, היא נשקפת על היהור, שמשה רבנו, כן, הוא בתור תינוק, מרים עומדת שם ל... למרחוק לדעת מה יעשה לו. זה הדמות שמלאה חיים, היא דואגת למשה, היא זו שמשכנעת את... את עמרם, אביו של משה, כן, ש שיחזור ליוכבת, ובזכותה עם ישראל נגאל, והיא עומדת בשירת הים, שוב, הכל סביב מים, סביב ים, היא שרה את שירת הים, השירה לה השם כי גאו גא, אז ישיר משה ובני ישראל, ומרים בתופים ובמחולות. מרים היא זו שיש לה באר מרים, עלי באר, אני יש פה מעיין של חיים, והיא מתה עכשיו. זה יוצר עכשיו בעם ישראל תחושה, לא היה מים לעדה לשתות, כן? לא רק ברמה של מים של h 2 שתיימור, אלא המריימיות נעלמת לנו מהעולם. החיים נמוגים לנו פה מבין האצבעות, נהרגים כל הזמן חיילים. זה תחושה של סלח שלא מוצאים מים. הסיפור פה הוא סביב סלע, מה, למה שהסלע יוציא מים? סלע לא, זה ביטוי לקיר הזה, למשהו קשיח ש, שאי אפשר, אי אפשר להוציא ממנו מים, הכל נראה חסום, הכל מיואש, הכל, הכל מת. Mm. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר אל הסלע. ומשה, כזכור, לא מדבר אלא מכה את הסלע. הוא מכה את הסלע, על זה אוי ואבוי. מה, מה הסיפור ש... משה, מה כזה נורא שהוא, אומרים שמשה פה הוא מדבר בצורה שאנחנו לא רגילים לשמוע. ויאמר משה, שימו נא המורים, המן הסלע הזה נוציא לכם מים, ואז הוא מכה את הסלע. אז יש הרבה הסברים, ההסבר הידוע ביותר המקובל זה של הרמב״ם. הסבר הרמב״ם בשמונה פרקים, משה רבנו כעס. היה פה איזה סוג של כעס, כמובן יחסית למדרגתו של משה. טוב, נגיד שכן, משה כעס, אז בשביל זה עכשיו לא נכנסים לארץ. הרעיון הוא, שוב, לא משה רבנו באופן פרסונלי, אלא משה כמייצג את הרמה הרוחנית של הדור. שיש סלע, איך מתמודדים איתו? מדברים אל הסלע. לדבר אל הסלע זה ביטוי, אנחנו הולכים פה תהליך ארוך. לדבר אל הסלע זה ליצור פה איזה מאמץ אדיר. של דורות, של שנים שמפוררים את הקושי. רבי עקיבא, מכירים כולם את הסיפור, נכון? רבי עקיבא, איך הוא התחיל ללמוד תורה? 40 שנה לא למד תורה, שוב, 40 שנה ביטוי לכאילו אדם שהבסיס שה... של החיים שלו לכאורה אבוד, מנותק, קם הארץ, לא יודע תורה. ואז מה הוא רואה? אבנים שחקו מים, כן? מים שחקו אבנים. הוא רואה איזה סלע, ככה אומרים מתארים חז"ל, הוא רואה איזה סלע שיש איזה טיפות מים שלאט לאט המים, בתהליך של שנים, המים עושים חור בסלע. זה נקרא לדבר אל הסלע. לדבר זה, זה ליצור פה משהו שלא רואים את התוצאה באופן ישיר. אבל עוד דיבור. ועוד דיבור, ועוד מעשה טוב, ועוד מעשה טוב, ועוד דונם, ועוד דונם, ועוד מאבק, ועוד מאבק, ועוד חייל, ועוד ועוד כאב, ועוד... והדברים האלה לאט לאט מוציאים מים מן הסלע. משה הוא ביטוי לאיזה עמדה שמנסה לקצר תהליכים. הוא מכה את הסלע. מכה את הסלע זה הניסיון הזה שלא יהיה מוות בעולם. שלא יהיה סלעים בעולם. שלא יהיה מחסומים בעולם. די כבר עם המלחמה הזו, די עם ההתמודדות הזו, די עם הכאבים האלה, די. זה כעס. אתה אדם כועס. אדם כועס שהמציאות לא מסתדרת כמו שהוא, בקצב שהוא היה רוצה שהיא תסתדר. כעס זה לא על זה שבן אדם מתרעם על משהו שלא בסדר במציאות. מה, יש פה באמת משהו לא בסדר, העם אה? ישראל פה מתנהג בצורה ילדותית, לא, לא מסוגל להאמין בהשם שידאג להם למים, וישר ככה מתפרקים. מה, לא צריך לכעוס על זה ש, שנהרגים חיילים, לא צריך לכעוס על זה ש, שיש מלחמות, לא צריך לכעוס על זה ש, שהילדים לא מתנהגים כמו צריך, על זה שיש בעיות בפרנסה, על זה שאדם ניצב עכשיו מול, לא יודע, משבר זוגי, אישי, כלכלי, הכל. זה הנקודה. ארץ ישראל, בשביל להיכנס לישראל, זה העונה של משה בנו, שלא ייכנס לארץ ישראל. בשביל להיכנס לארץ ישראל צריך ללמוד לדבר אל הסלע ולא להכות אותו. להיכנס לעמדה שאנחנו מדברים עליה בשיעור הזה. ההתמודדות היא התמודדות נצחית. יהיה yes, סלעים בדרך. זה לא יהיה בבת אחת. דיברנו על זה כאמור בשיעורים אחרים. הרצון הזה של כולנו, שהוא... כאשר נתקלים עם מוות, עם קושי, עם מלחמה, שהסיפור הזה ייגמר, שהמלחמה הזאת ייגמר, בשני הכיוונים, הכיוונים של שלום עכשיו, לא מעניין אותי, אני מוותר על הכל, העיקר שלא יהיה יותר מוות, לא אי אפשר לראות יותר חיילים הרוגים. מה אתם חושבים, אלה, מה, אם אתם תעשו ככה, יהיו עוד יותר חיילים הרוגים. כמו שלצערנו, זה מה שקרה כבר. אבל גם לכיוון השני, שאלה אומרים, לא, צריך פה עכשיו איזה מהלך, שהקדוש הוא יעשה פה איזה נס שיכה את הסלע, שיהיה פה איזה פצצת אטומים, חוק פה את כל הדברים הרעים, ומעכשיו לא יהיו יותר חיילים הרוגים. זה לא יקרה וזה לא יקרה. תלמידי חכמים, ככה אומרים חז"ל, של ארץ ישראל, הם שונים מתלמידי חכמים בגלות. משה רבנו בהקשר הזה הוא תלמיד חכם שבגלות, עוד מחוץ לארץ ישראל. תלמידי חכמים בחוץ לארץ נקראים חובלים, כן? מקל חובלים. הם חובלים זה את זה בהלכה, כמובן, זה אנשים ש... זה אופי של תורה ש... שמתנגשת עם הסלעים במציאות. עכשיו, יש לזה גם מקום, בחוץ לארץ וכולי. כן, כמו שהוציא פה מים, להזכירנו. מה קהל? הסלע יצא מזה מים. אבל תלמידי חכמים בארץ ישראל נקראים נועם, שמנימים זה לזה בהלכה. הדרך, ההדרכה פה בארץ ישראל, ההדרכה הגאולית, ההדרכה שאנחנו צריכים להיות איתה, זה דרך... שהם נעימה, נעימה לא הכוונה שאין כאב וש... אלא דרך איטית, שהיא לאט לאט הולכת ומוציאה את המוות מהעולם. אנחנו מנצחים את המוות, לא בזה שאנחנו מאבדים עשתונות, דופקים את הראש בקיר, מיואשים ו... ועושים דברים שלא הגיונים. אנחנו מנצחים את המוות בזה שמפיקים לקחים והופכים את הצבא ליותר טוב. אנחנו מנצחים את המוות בזה שכאמור אנחנו מוסיפים תורה, מוסיפים צדקה. אנחנו מנצחים את המוות בזה שאנחנו מוסיפים ילדים. לדעת המלחמה הזו שנהרגו בה, נקרא אלפי יהודים, אבל גם לדעת את כל החיים שהתווספו לעם ישראל ולארץ ישראל בתקופה הזו. גם הילודה, ברוך השם, גם עולים מחוץ לארץ. עכשיו לעת מה שאני מקליט עכשיו זה... זה אנחנו מדברים פה בפרשת חוקת, יש כבר, אם איננו טוב, 18-20 אלף יהודים שעלו לארץ ישראל מאז פרוץ המלחמה. האם מוסיפים בעולם, לאט-לאט הולך ומוסיפים. זה משהו ש... זו הדרך, לא להכות את הסלע. גם ברמה, להבדיל, ברמה האישית, שוב, אדם נתקל מול איזה קושי בחיים שלו. לדבר אל הסלע. סובלנות, היכולת הזו לעבור תהליכים, לפורר את הדברים. בכל דבר זה כך ואנחנו לא יודע, אפילו במאבק עכשיו, לא יודע, עם התיישבות בארץ ישראל, ביהודה ושומרון, במקומות כאלה, המאבק זה עוד יישוב ועוד גבעה ועוד זה. גם הציונות בזמנו הוכרעה ככה. היה הרי בזמנו, בציונות היה שתי, בתחילת הציונות היה שני מפלגות מרכזיות. אחת זה... זה ציון פוליטי שאמרה אנחנו לא צריכים פה להגיע לארץ ישראל, פשוט לקנות, כן, זה הרצל רצה לקנות פה את, ה, את האדמות, מקבל צ'רטר מהסולטן, mm -hmm. מה, מאיפה שזה היה. והייתה שיטה שנייה שאמרה, לא, אנחנו צריכים ד, עוד דונם ועוד דונם, כן, בן גוריון אחרי זה הוביל אותה. השיטה השנייה ניצחה. זאת אומרת, מה שהתברר שבארץ ישראל אנחנו עובדים מלמטה בשטח. הרצון שיהיה פה איזה משהו כזה מלמעלה שיפתור את הדברים, שנקה את הסלע ותוך שנייה הבעיות ייפתרו, אז לא, תהליכים הם תהליכים ארוכים. ככה חיים מופיעים בעולם. והנה, ואני ממשיך הלאה את הפרשה, אנחנו צריכים פה ל... להתקדם. מה אחרי הסיפור של מי מריבה? שוב, מתברר שהמדרגה הזו של לעקות את הסלע, זה לא מה שצריך עכשיו, אלא צריך פה את ההתקדמות איטית. אנחנו מגיעים, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום. הסיפור הזה אמרנו עם אדום, סיפור משונה. אדום לא מסכים שעם ישראל יעבור בגבולו, ועם ישראל נסוג אחורה. למה? מה תילחמו? אדום... זה ביטוי במערך הכוחות שמתנגדים לעם ישראל, אדום זו המלכות הרביעית. נשאר במלכויות, פרס, יוון, מדי, ואדום. אדום, מלכות הרביעית, שורשה בעשו, אחרי שהם אותה אחרי זה לרומא, ובסופו של דבר אפשר לקרוא לזה התרבות המערבית. זה המחסום האחרון, מה שנקרא. המלכות הרביעית הזו, היא גם תיפול בסוף. אדום בסוף גם ייפול בידי עם ישראל. אבל, זה לא קורה בבת אחת. יש כוחות, יש לפעמים מחסומים וסלעים שהדרך לפורר אותם, הדרך להתמודד איתם, זה לא באופן ישיר, אלא לעקוף אותם. עם ישראל לא נלחם בעדו. זה אגב לא פעם ראשונה שעם ישראל לוקח צעד אחורה מול עדו. בפרשת וישלח, למדנו את זה. שיעקב נפגש עם עשיו, ועשיו מגיע עם 400 איש עמו, שוב ביטוי לזה עוצמה, מה עושה יעקב? השתחווה לעשיו. למה? תילחם בו. אומר עשו ליעקב, בוא, בוא, נלך יחד. אומר יעקב, אני התנהלה לאיתי, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. דורשים חז"ל, יעקב אומר לעשו, תראה, אני בסוף אנצח אותך. עד אשר אבוא אל אדוני שעירה, עד שעלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשו, והייתה להשם המלוכה. אבל בינתיים, אני התנהלה לאיתי. בינתיים אתה מגיע עם ארבע איש עמו, בינתיים יש כאן דברים. שעוד אי אפשר לפתור כאן ועכשיו, אנחנו נפתור אותם. אנחנו נצליח גם את המוות הזה. אבל כמעט כמעט, כמעט כמעט, יש דברים שעכשיו, יש מצ... מגבלות במציאות. זה, אני מדבר על זה, איך אומרים? אלינו, החבר'ה שמתפוצצים מכעס. שרואים באמת התנהלות של עם ישראל עכשיו בדברים מסוימים, של הצבא, של המדינה, מה הם, בואו עכשיו נלחם, נכבוש. עכשיו, אני לא נכנס לרמה הפוליטית, זה לא, לא התפקיד שלי. אני לא יודע מה בדיוק צריך לעשות, איפה אפשר למתוח יותר את הגבולות, איפה לא. אני מדבר על היכולת לנשום אוויר גם בזמן שהמציאות עם סלעים, שאנחנו לא מצליחים לחצות אותם. יש תהליכים. ואם זה לא יקרה עכשיו, זה יקרה עוד שנה. ואם לא עוד שנה, אז עוד עשר שנים. ואם לא עוד חמישים שנה. זה דבר שחייבים להפנים אותו. יהיו עוד הרבה מיטות בדרך. יש פה עכשיו מגבלות, מוות בכל המובנים. לא רק מוות של לא עלינו חיילים שנהרגים. גם שוב מגבלות, מה יש כוחות בינלאומיים שלוחצים, יש בתוכם, ישראל המון כוחות שעוד לא, לא נמצאים במקום התודעתי. אנחנו בתהליכים ארוכים, כשמסתכלים על זה אגב בפרספקטיבה, זה לא כאלה תהליכים ארוכים, עם ישראל לפני מאה שנים חזר לארצו יחסית, אנחנו נמצאים... פה במצב לא רע בכלל, ויש המון הישגים והתקדמויות וכולי. אבל בתוך כל זה, כן, יש לנו גם פה את הסלע. יש לנו פה את אדום שלא נותן לעבור ולכבוש את ארץ ישראל. אז מה עכשיו? אה, אם לא כבשנו את אדום עכשיו, אם לא ניצחנו אותם ניצחון מלא, מוחלט, זה, אז, אז, אז שום דבר לא שווה. הבנים נפלו לשווא. הכל, איזה, איזה מפת זה, אני לצערי שומע את זה מכל כך הרבה אנשים, ששם... רואים את זה מכאב גדול, הבן שלי נפל לשם. זה גם שטיפת מוח של האדומיים בתקשורת, של ה... כן, אחרי שהצליחו להסביר שכל המדינה הזו לשווא, אז עכשיו, שגם נלחמים, והמלחמה היא לא קורית ככה וכל זה, אז הכל... זה לא עובד ככה, זה לא אפס או מאה, זה לא או שכובשים את הכל בדרך, הסלע מיד מתפורר, או ששום דבר לא שווה. יש דבר שנקרא תהליך, וכל חלל שנפל, איך חס ושלום נפל עכשיו? כל חלל שנפל הוא מוסיף עוד טיפה של חיים בתוך הנהר הגדול הזה של הנצח של עם ישראל ושל העולם כולו. זה אגב לא רק בחיפה הזו, כל מיליוני ומיליארדי אנשים שנהרגו במהלך ההיסטוריה. שאנחנו בכלל לא יודעים מי הם ומה הם. לפני איזה אלפיים שנה, שנה שנאבקו על איזה מאבק, לא יודע, חברתי, הם הגנו על המשפחה שלהם, על העבודה שלהם. שום דבר לא הלך לשם. זה הגישה. בילה המוות לנצח. נכון, הגוף שלהם לא נמצא פה. כולנו הגוף שלנו לא יהיה פה. אם לא, יש כאלה בגיל 80, אז יש כאלה בגיל 8, יש בגיל 9 ויש כאלה בגיל 90. כולם בסוף הגוף נעלם. אבל כולם בסופו של דבר מתחברים אל המים החיים, והכל נותן את שלום. אז גם במקרה של אדום, כן, אנחנו עושים, והנה מגיעים לדבר הבא, אהרון, שוב, אהרון הכהן. אוהב שלום ורדוף שלום, הדמות של השלמות, הדמות ש, שעם ישראל כולו מעריץ. הנה אהרון, משה עוקבת פה ועוקבת לשון, הוא נמצא שם למעלה, עם ישראל לא לגמרי מצליח תמיד להבין אותו, כל פעם באים אל אהרון, תעזור, תתווך לנו, האיש משה לא ידענו מה היה לו, אהרון אחיך יהיה נביאיך, הוא ידבר. אז הנה אהרון, הדמות המושלמת הזו, היא מתה. משה שם, חז"ל מתארים, איך זה היה שם, משה עולה עם, עם אהרון ואלעזר, והוא מוריד בגד ואלעזר לובש בגד, הוא מוריד עוד בגד ואלעזר לובש בגד. יש פה איזה תחליף, איזשהו מעבר מאוד מאוד לא פשוט. מעבר, שוב, של מוות של אהרון, שאיתו עכשיו צריך ל, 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 להמשיך הלאה. מה קורה? זהו, אהרון מת, אז אין יותר כהן בעם ישראל? לא, יש את אלעזר, מלשון עזר. הוא, הוא, נכון, זה לא אהרון. אבל אלעזר הוא עוזר להרים את עם ישראל. יורדים מאור ההר, חז"ל מתארים שמשה עשה את זה לעיני כל ישראל, כן? ויראו כל העדה כי גבה אהרון. אז כן? רואים חז"ל, מה זה ויראו כל העדה? שמשה עלה שם עם אהרון להר, עם, עם אהרון ואלעזר, וחזר רק עם אלעזר, אמרו, אתה הרקת את אהרון, כן, ברמות האלה. אלו, לקחת לנו, כן, משה זה הביטוי שוב, הכעס הזה, על מה זה? מה, איך, איך מת פה מישהו כזה? לקחת לנו את המלאך שלנו. ויראו כל העדה כי גבה אהרון. נראה להם הקדוש ברוך הקודש את אהרון שוכב על המיטה. מה? כן, תראו, יש, יש את, ה... את המוות של הגוף, יש את הגוויעה, אבל הנשמה של אהרון ממשיכה, ואלעזר ימשיך איתו. ואנחנו נקרא את השם של התינוק שנולד על הילד, על השם של החלל שנהרג. אנחנו נמשיך את הכל פה בעולם הזה ונתקדם לארץ ישראל. והנה, מה קורה? וידבר העם באלוהים ומשה, למה אליתונו מארץ מצרים למות במדבר? ואני, זה, זה, היה, זה היה התחושה של עם ישראל בפרשת חוקה. הכל חוק, הכל מוגבל. כולם מתים, כולם מתים סביבנו. כל מדבר סביבנו, אין פה שום דבר. לא רוצים פה להיות. אין לחם, אין מים. נפשנו קצה בלחם הקלוקל, במציאות הכלכלה הזו, במציאות הזו שמתקדמת לה ככה בצורה איטית של צעד קדימה ואחד אחורה ושניים קדימה ועוד אחד אחורה. די! מה קורה? מה העונש? וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם וימותם עוד בישראל. הצברתי קודם, מה זה נחשים? נחשים זה הייצור הזה, זאת אומרת, בתודעה האנושית, מאז סיפור גן עדן, זה, זה נחש, זה המפלצת, זה הדבר הערסי, המלחמה האינסופית הזאת בין האדם לבין הנחש. הנחש, שוב, זה העמדה הזו של המתקדמת על הקרקע, המוות הזה שזוחל על הקרקע. המציאות הזו ש...

ויאמר אדוני אל משה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך ורע אותו וחי. כן, אתה חושב חזר שגם שכבר הנשך, נשך אותו, נשך, נשך, נחש, כל המשחקי מילים האלה, אז הוא הביט על הנחש הנחושת וניצל. הנחשים השרפים, שרפים משום משהו ששורף אותנו מבפנים. יש דרך לתקן את הנחשים השרפים. שרף, שרף זה גם מלאך, משהו, שרפים, אופנים וחיות הקודש. איזה כוחות שהם שורפים את העולם הזה, אבל הם יוצרים עולם חדש. זה הרעיון של השרפים והאופנים, האופנים זה גלגלי המרכבה. יש, העולם הזה הולך כל הזמן ונע, ונשרפים המדרגות הקודמות ומופיעות מדרגות חדשות. תרימו את העיניים כלפי מעלה, תפסיקו להיות עם העיניים כלפי מטה, אל הנחשיות הזו, שהכל ניחוש והכל פה הולך פה עקום והכל לא מסתדר. רביתו, והיה כל הנשוך ורע אותו וחי, תביטו למעלה, יש חיים. אין המדרש הידוע, וכי נחש ממית וכי נחש מחיה, אומרים חז"ל, אלא בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, היו נגלים. תביטו אל הנצח, תביטו אל המציאות שלא נגמרת. והנה, מגיעים בסופו של דבר, בסוף הפרשה, למאבק שם עם מלך סיחון. <תרא�> יש פה המון דברים שצריך להתעכב, אולי בהזדמנויות אחרות בשיעורים אחרים. נדבר על, ה, כל ה, על כן יאמר בספר מלחמות אדוני, עט והב בסופה ואת הנחלים ארנון. קרה פה דברים מדהימים שצריך לה, להבין את המשמעות הרוחנית שלהם. אבל הרעיון הכללי של סוף פרשת חוקה זה, כובשים את ארץ סיחון, כן? את עוג מלך הבשן שם, אזור מרבות מואב. בגבולות של ארץ ישראל יש כמה מדרגות. יש את ארץ ישראל, שזה, כן, האזור ירושלים, ו... ואיפה שנחלת השבטים. יש חוץ לארץ, שזה מקום שהוא עם טומאה, אבל יש מדרגת ביניים. מדרגת ביניים בין ארץ ישראל השלמה לצורך העניין, לבין חוץ לארץ, זה עבר הירדן המזרחי. זה האזור הזה שם, של ארץ סיחון, מלך האמורי. שימו לב, באדום עם ישראל אפילו לא ניסה לכבוש, הוא עקף אותו. אנחנו עוד נכבוש את אדום בהמשך, שלמה המלך כבר <אח> יהיה גם, מולך גם על אזור אדום. אבל עכשיו, שוב, אנחנו כובשים את סיחון סיחון, זה ביטוי כזה לכיבוש דרדלה, כמו שאוהבים להגיד היום. נכון? היום זה הפך להיות מילת מפתח לזלזל בדברים. זה דרדלה. אה, זה פה... קצת הרגת מחבלים ברפיח, זה, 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 זה לא יפתור את הבעיה, זה לא הניצחון המלא במלחמה. זה פה, לא יודע, התקדמנו באיזה משהו, אז זהו, זה הכל קטן, הכל לא, אנחנו עוד פעם, אם לא מכים את הסלע, אם פה לא כובשים את אדום במיד, אם, אם לא הכל מסתדר, אם אף אחד פה לא מת, אז, אז אנחנו לא מאושרים. אנחנו כובשים את סיחון. ציחון זה עוד לא הכיבוש של ארץ ישראל. הכיבוש של ארץ ישראל יהיה על ידי ישוע בן נון, במאבק גדול שיהיה עוד בהם בעתיד. כבשנו את ציחון, ניצחנו עוד קצת את המוות. אם ככה, עם ישראל לומד בפרשת חוקת. אתם התחלתם בפרשה בתחושה שיש פה חוק. שהכל סוגר, אין שום, הכל חקוק בסלע, אי אפשר פה להתקדם לשום מקום. ואז ברחתם לחלומות האלה, שרק אם מפוצצים את הסלע, רק אם עכשיו הכל... אז לא, שום דבר לא. תדעו, כובשים את סיכון. מתקדמים עוד קצת לכיוון ארץ ישראל. אני בכוונה אומר, אני לא נכנס פה, לא לרמות הטקטיקיות, הצבאיות, הפוליטיות, זה לא... אני מדבר על הגישה הרוחנית הנפשית. העמדה הזו, שוב, של אנשים שלאורך כל המלחמה הזו מחלישים, כן. אין מה להיכנס לפה, זה לא יצליח, אין מה להיכנס לפה, זה לא יצליח, אנחנו רואים שזה מתבדה. נביאי זעם גם, ש... בגלל שקרה אסון גדול בהתחלה, ואנחנו יודעים שזה יושב על, על באמת בעיות, קונספציות וזה, אז עכשיו כבר הפכו לכיוון השני, אז זהו, אין כוחות בעם ישראל, צה"ל לא יכול לנצח, לא שום דבר. כמובן שיש שיקולים, טקטים, איך עושים את זה בדיוק, להכיר במציאות, לשפר אותה. ואני מדבר שוב על התחושה הזו, שאם זה לא כמו החלומות, אז זה לא נקרא ניצחון. זה בדיוק העמדה שצריך להשתחרר ממנה. כל התקדמות זה ניצחון. כל הנצחה זה ניצחון קטן על המוות. אנחנו מנצחים עוד טיפה ועוד טיפה, הבנים שחקו מים. זה הנחמה שלנו בימים הללו. מי שמחפש או מי שמחפשת נחמה, שהמוות יחופר רק שכאשר הכל יהיה פה שלם ומושלם, הם לא ימצאו את הנחמה הזאת. הנחמה היא בזה שאנחנו מתקדמים, מוסיפים חיים. וכמו שהסבים והסבתות שלנו, גם הם מתו. ואנחנו המשכנו לחיות, והמצב של עם ישראל ושל העולם הוא יותר טוב מלפני 100 ו-200 ו-300 ו-400 ו-500 ו-1,000 שנים ומלפני 4,000 שנה. ככה גם החיים והמוות שאנחנו מקריבים בדור שלנו, הם בונים את החיים לעתיד לבוא. כולם מתים בסוף בעולם הזה, וכולם חיים לאין סוף בעולם הבא. כוס החיים עולה על גדותיה. יצא לי, כפי שאמרתכם בהתחלה, בימים הללו, להיות בהרבה הרבה הרבה בתי אבלים, בתלמידים, דמויות שהכרתי, נהרגו במלחמה הזו. כבר למדתי לזהות שאני מקבל את ההודעה בטלפון, רצינו לספר לך, אני כבר יודע מה רוצים לספר לי. ובכל המקומות האלה, זו הנחמה. הבן שלכם לא מת. הוא, הוא מת בגוף. הנשמה נשארת. הוא חי. הוא חי לא רק בזה שפה אנחנו, mm. לא יודע, עושים משחק כדורסל לזיכרון. הוא חי בחיי הנצח. גם, גם אם, אגב, לא רואים עכשיו איך בדיוק החותם שהוא השאיר פה במציאות, גם... Uh, הייתי באיזה בית הבנים. Uh, mm. היה שם, שם לידי איזה עיתונאי, וזה, אז הוא אמר כאילו להורים האבלים, אמר, תקשיבו, עכשיו אתם חייבים להופיע בכל תקשורת, לספר על הבן שלכם, כי רק ככה יזכרו אותו. הוא אומר, עכשיו יש הרבה מתים וזה, אז אתם צריכים, כאילו, משתמש בביטוי כזה, לנצל את החלון זמן הזה ולספר עליו. אני, קיצור, אמרתי להם, תראו, ודאי חשוב שתספרו על הבן שלכם, אבל המדד האם הבן שלכם יחיה בנצח או לא יחיה בנצח, זה לא עכשיו אם יהיה עליו כתבה בערוץ 12, זה לא הנקודה. בסדר. הנקודה זה להשאיר את החותם האמיתי שלו, גם אם אף אחד לא ידע. הוא השאיר חותם, הוא השאיר נצח בעולם הזה. וכמובן אנחנו מנסים כמה שיותר להרחיב את זה, אבל כל דבר נשאר. הכל, הכל מנצח מלשון נצח, בעזרת השם.